טוב, אז אתמול יום הולדת של שירית הייתה, אבל שירית החליטה שהיא לא באה לעבודה, אז אנחנו נחגוג ליום אחרי, כי היא כזאת מקסימה ומתוקה ומדהימה, ואפילו אני, שאני, כאילו, חוץ מלעשות קסמים, לא יודע לעשות הרבה דברים. הייתי שותף בהכנת העוגה הזו. כן, אני לא יודע מה הטעם שלה, אבל העיקר הכוונה. אז היא בחדר בכלל? כן? בואו נראה איך אני כזמר. זאת שירית, מגיע לה. תגידי, את יודעת כמה ימי הולדת עשיתי בחיים? הייתי אלוף בזה. שלא יתפוצץ בזמן. בילי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לשירית. היום יום הולדת, אתמול היום יום הולדת, אתמול יום הולדת לשירית. כפר עלייך, מזל טוב. ואני אפיתי אותה. באמת? כן, כן. די. כן, נשבע לכם. כן, ואני מהבוקר, אז כאילו, אתם תצטרכו להגיד לי אם זה טעים או לא, אבל אני מקווה שכן. מת עליה, כפר על החיים שלה. די, איזה חמוד. מישהו ידע, אני מאמינה. איך לא ידעתם?